שרוף את מה שהיה מהמיטה לתקרה, ואת צוחקת ובוכה, צוחקת ובוכה. ושוב אורות אדומים ופרצופים מוכרים, ואת כאילו מחייכת, הכל אצלך טוב. אבל בראש שלך עולם שלא נגמר, הבלגן תמיד עד מאוחר. לאן הרוח נושבת? את הולכת למצוא נחמה בכוסות על הבר. העיר הזאת עזבה אותך מזמן, פה לא מוצאים בית, אף אחד לא מכאן. לאן הרוח נושבת? את הולכת, שתית פה הכל נהיה לך מר, נהיה לך מר.